היי לכולם וברוכים הבאים לבלוג החדש של משפחת טורג'ה. והיום יש לנו סוויטרים. אתן מוכנות לפתוח? כן. אז לטס גו. אני הולכת לפתוח את החבילה הזאת ולגלות מה יש בתוכה. טאם טאדאדאם. וואו, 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 וואו. אוקיי, יש לנו פה אייס סופגניות מלאות בקרם. חנוכה הגיע ואיתו גם הניסים והאורות. אתם מוכנות? כן. יש לנו פה, אפרופו בטעם קרמל, יש לנו 30% הנחה בדומינוס פיצה. יש לנו... וואו, זה השוקולטות שחזר למדפים. אתם קולטות? יש, אני יודעת. יש לנו כאן סוכריות בטעם ענבים. יש לנו מגבון לנקות. מה זה? לחלוק זה מתוק. וואו, זה שוקולד ענקי, חייב לחלוק אותו. יש לנו פה טוויקס. וואו, נראה נדיר. זה נראה לי משחק. וואו, כן, זה משחק. יש לנו פה שוקולדים, ממתקים חמוצים. יש לנו פה בוקרון שתייה. אם הייתם שואלים אותי בשלי, הייתה אומרת שזה נראה כמו אורנג'אדה, אבל זה בעצם פסיפלורה עם ג'לי קוקוס. אוקיי, יש לנו פה קליק. וואו, מה זה? ממתקי ג'לי בטעמי פירות, זה מגניב. אם אני ראיתי את הסרטונים שהם עשו את זה ככה והם אכלו את זה. יש לנו פה חטיף צ'יפס עם קטשופ, נרות לכבוד חג החנוכה, ופלים באיזה טעם, רק לא לימון, רק לא לימון, באיזה טעם זה קוקוס, מצוין. אתן מוכנות לטעום? כן. אוקיי חברים, אחרי שראינו את כל מה שנמצא לנו פה בתוך הקופסה, הולך להיות משחק כזה. יש לנו פה את הדבר הזה שבדרך כלל שמים את זה לראש כשאני שמה קרם פנים ומסכות בפנים, אבל הפעם הוא הולך להיות כיסוי. נכון! כל אחת בתורה הולכת ככה ככה לחסות את העיניים, לעשות ככה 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 בתוך הקופסה, ומה שיוצא אנחנו הולכות לטעום אותו. לטעום! עכשיו, בגלל שאנחנו לא רוצות לדעת מה יש בפנים ולא לדעת מה אנחנו רוצות לבחור, אז אנחנו נפתח את הקופסה רק אחרי שנשים את זה על העיניים. עכשיו תסתכלו, אדל שבי פה רגע, אלמה שבי פה רגע. אני מלמד אתכם עכשיו, תעשו ככה, אנחנו עושות משלוש, אומרים ככה, משלוש יוצא אחד, ואז עושים או ככה או ככה. מי שיוצא הוא זה שצריך לשים את הכיסוי עיניים. אוקיי? על מה הבנת? למה? בוא ננסה. מוכנה? עושים או ככה או ככה. אוקיי? אני אסכם. לא לגלות. משלוש יוצא אחד, אוי, עוד פעם. משלוש יוצא אחד, אמא יצא, אז אמא יצא. אתם יודעים שמצאנו בתוך הקופסה סביבון, עכשיו בואו נסתכל, אנחנו סובבות את הסביבון, סופרות כמה זמן הוא זה. אני. יאללה. אני סופרת. שלוש, ארבע, ו... אוי, פו! וואי, וואי, סוף, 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 חנוכה, הוא חג טוב, חנוכה, הוא חג טוב, סביבון, סוף, סוף, סוף. אוקיי, אמא עוצבת את העיניים. אדל, כשאימא עוצמת את העיניים? לא, אני חסה לה. אוקיי, כשאימא עם עיניים מחוסות, את פותחת לי את הקופסה ואני בוחרת, אוקיי? לא, אני... על מה את רוצה לחסות לי? כן. אבל שהפפיון יהיה פה, ככה. ככה? לא. ככה? חכי, חכי. אוקיי, אוקיי, אימא לא רואה כלום. אוקיי. מה יצא לי? את הזה שהחנות הביאה. נראה לי שזה חמוץ. אתם מוכנות לטעום? כן. כל אחת תואמת ביס. פשטת ככה לי. יאללה. כל אחת נותנת ביס, אוקיי? אני אגיד לכם אם זה מאוד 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 חמוץ. קודם עשית. מה שכן, אחרי הקופסה הזאת אנחנו יכולות לצחצח שיניים, נכון? אם אני לא רוצה, אני רוצה לשמור. זה סרטון טעימות. אז ירי לאלמה. לא? לא חמוץ? משלוש יוצא אני. אוי! לא, אלמה, אתה עשי ככה. אתה עשי ככה, אוקיי. משלוש יוצא אני.
אלמה, פתחתי לך את הקופסה. תראו מה יצא לאלמה. לא, אני אבואי עוד הפעם. למה? ככה, כאילו אוהבת. לא פעם. עוד הפעם, יאללה. את מוכנה? אם אני קצת נוזל את זה. אז בואו נשים את הקופסה ככה. אלמה, את הראשונה. לא בא לי את זה. אני בוחרת את זה. מאוד מאוד מלכלך. אני בחצי כזה. רגע, רגע, רגע. תנסי רגע, תראי אם יוצא. טעים? מה את אומרת על הבחירה שלך? טעים מאוד חברים. אני גם חייבת לנסות. תראי אם יוצא לך אבל. יוצא? אני אשתה עוד מעט עם אבא. אוקיי? איי! ככה. אמא, אני לא... אוקיי. רגע, אלמה, רגע. אדל? טאדם! זה קל! היא תיתן לך ביס. אחרי זה אתם הולכות לצחצח. אמא, אין לי כלומות שיניים. וואו. פשוט רק בתמונה יש את הזה. כדור הארץ. תדעי לאן מביס. תתאמן. מה זה יש בפנים? זה סירופ? רגע. היא נהנית. נילה, אלמה. זה טעים? אני לא רוצה. אני. ובגלל שאני לא מזכירה הרבה ממתקים ביום אחד, אמא תבחר עכשיו משהו אחרון שאנחנו ניתם, ואז אנחנו נחזור מחר. אמא, לא בא לי איתה. אוקיי. יש לנו פה צ'יפס שהוא מגיע עם קטשופ. רגע, אלמה זוזי. יש לנו פה צ'יפס שמופיע שיש בו גם קטשופ, אני לא מכירה את זה, אבל בואו נראה. מספרה עם אדמה להריב עם עסקים. וואי, איזה קול. אתם יודעים שאמא הייתה צעירה והיא הייתה חיילת, אז שסיימתי צבא טסתי לתאילנד, אוקיי? כשטסתי לתאילנד אכלתי את זה מלא. הנה, גם כתוב פה בתאילנדית. זה כמו צ'יפס. זה ממש טעים, ויש פה קטשופ כזה. אדל, איך היא תביא לנו? וואו, זה כמו צ'יפס. תביאי לך את קטנה. אמא, בא לי לטעום. הנה, רגע, שתי, תביא לנו זה, קחיתי תמיד את הצ'יפס. היא תביא לנו צלחת קטנה. אמיתי. תשבו, יש לנו פה צלחת. אמא הולכת לשים קטשופ, אבל חכו. וואי, איך אני זוכרת שאכלתי את זה בתאילנד. באמת? באמת. אבל באמת? עם חטיף? איזה מגניב זה? אין על סוויט וויט. טוב, עכשיו אני שמה לנו ככה, תחשבו שאנחנו במסעדה. תחשבו שאנחנו אכלנו אבונגר. בואו כולם שמות קטשופ בתוך הצ'יפס, עושות לחיים? לחיים! עם הקטשופ זה נראה כמו צ'יפס אמיתי של מקדונלדס. מקדונלדס, נכון? נכון שזה סתם כמו של מקדונלדס? איזה טעים. אני מתה לחצי כזה, אני אוהבת אותו. בנות, מה אתם אומרות על סוויט וויט? איך הקופסאות של סוויט וויט? נזירות. נזירות. אני אוהבת את סוויט וויט. בטח אבא יקום עוד מעט מהשינה. הוא יתרוף את זה. למה פתחתם בלעדיי? נכון? הוא לא קם. זה טעים. זה טעים.
קופסה של חנוכה? איזה? אני אומרת מיליון. מישהו שיהיה כאן. מי זה שם את זה? אלמה. לא. אני? לא. רק. לא. לא. תראיתי אותה. בוא נשאיר שיר חנוכה. יאללה. איזה שיר? לביבה. לא. אמא מרבבת לביבות בחנוכיה דולקים נרות ובחנוכה הילדים בסביבון משחקים טוב חברים, אם נהניתם בסרטון שלנו ועוד לא עקבתם אחרינו, אז זה הזמן בדיוק להירשם לערוץ, ללחוץ על כפתור הפעמון ולעשות לנו לייק בסרטון. אנחנו אוהבות אתכם, ביי!